היי ליידיז, כמו שאתן יודעות, אני אוהבת למקסם את האפשרויות במלתחה שלי ולהשתמש בפריטים שאני רוכשת בכל מיני וריאציות ובכל מיני סגנונות לבוש. גם עם התכשיטים אני בעצם עובדת באותה שיטה. אני קונה תכשיטים, יש לי אוסף לא מבוטל, אבל אני גם אוהבת להשתמש בשילוב של שני תכשיטים ביחד, לפעמים אפילו 4 שרשראות ביחד. האמת היא שאין שיטה איך לעשות את זה. אין נוסחת קסם שאני יכולה להגיד לך, זה עובד עם זה, זה לא יעבוד עם זה. זה כמו סוג של טיבול. ברגע שאת מתקנת טיבול בתבשיל שאת בעצם מבשלת, ככה בדיוק זה עובד. אני בעצם מתלבשת, מחליטה שאני רוצה ככה להוסיף טיבול את האקססוריז, ואני פשוט נעמדת מול המראה ומנסה כל מיני שילובים. בואו נתחיל בדוגמה קלאסית שאני מאוד אוהבת אותה, וזה בעצם שילוב של פנינים, שרשראות פנינים. אז יש ככה שרשרת כזאת שיש בה 3 שורות של פנינים. אני באופן אישי לא אוהבת דברים כל כך מסודרים, אז זה מסודר לי מדי, אז אני עושה לה ככה איזה חצי סיבוב לכל צד, ויוצא איזשהו משהו פחות מסודר. אני מאוד אוהבת דברים שהם פחות מסודרים ומושלמים. אז אני יכולה בעצם להשתמש בשרשרת הזאת, ככה כמו שהיא, ואם אני רוצה שילוב של כמה שרשראות של פנינים בסגנון קרי ברדשו מ-Sex and the City, מה שאני עושה זה, אני אדגים את זה עליי, זה בעצם השילוב שאני הכי אוהבת, בתקווה שזה ייפתח. אז אני משלבת את השרשרת הזאת. אני יכולה לשלב פנינים בצבע נוסף. עכשיו זו שרשרת שהיא ארוכה. מה שאני עושה זה אני כורכת אותה כמה פעמים. אני יכולה פעמיים בצורה כזאת נניח, אבל אני יכולה גם עוד פעם. כאשר אני מנסה שזה באמת לא יהיה סימטרי. אני דווקא מאוד אוהבת את העניין הזה שזה נמצא ככה בסוג של ערימה. זה לא באמת מסודר שורות. אני יכולה לקחת גם עוד אחת. בינתיים יש לי כאן שרשרת אחת של 3 שורות פנינים, עוד אחת שהוספתי בצבע נוסף של פנינים, ויש לי כאן עוד אחת גם בצבע שהוא לבן. גם אותה אני כורכת. כך שבסופו של דבר נוצר ככה משהו מאוד שיקי ומגניב, שיכול להשתלב גם מעל חולצת טריקו פשוטה ומכנסי ג'ינס, או אפילו חולצה בהדפס רוחבי ואיזה חצאית ג'ינס. זה יכול להשתלב מצוין על הרבה מאוד לוקים. עכשיו, אל תחששו, זה לא כבד. זה רק נראה עמוס, אבל זה לא באמת כבד. אני יכולה להגיד לכם שבקיץ השיער שלי יותר כבד מכל השרשראות האלה. נכון שכדי להוריד אותן לוקח זמן, אבל בקטנה. מהפנינים אנחנו נעבור לעוד שילובים. שילובים שלכאורה לא קשורים. אני מאוד אוהבת שילובים שלא קשורים ולנסות לחבר אותם ביחד. יש לי כאן שרשרת שהיא מחוטי אור וחוטי זהב, שהיא בעצמה יכולה ללכת להילבש על כל לוק וזה ייראה מגניב. הצבע של זה צבע של ירוק זית ולכן הוא ניטרלי, וזה משתלב עם המון בגדים. ויש לי כאן שרשרת לב אדום שהיא ארוכה. נכון שהשרשרת שלה כסופה, אבל אני לא מתייחסת לזה. זה בסדר גם לשלב כסף וזהב ביחד. מה שאני רוצה לעשות בעצם לשלב את שתי השרשראות האלה. אני בעצם הולכת לקצר אותה, ואתן זוכרות שנתתי לכם כבר טיפ איך לקצר שרשראות ארוכות. אז אני הולכת לקצר אותה וללבוש אותה, לענוד אותה בצורה כזאת שהלב האדום פשוט יהיה בסוף השרשרת הירוקה. ואז לא יענוד את זה עכשיו כרגע ויעשה את כל התהליך, רק כדי שתבינו במה מדובר. אני פשוט משלבת את זה בצורה כזאת.
וככה שילבתי בעצם שתי שרשרות שאני יכולה להשתמש בהן בנפרד, אבל גם לשלב אותן. אז זה יוצא משהו חדש, יוצר משהו חדש. נעבור לשרשרות בצבע טורקיז, שאני מאוד אוהבת. יש לי את השרשרת הזאת, יש לי אותה מלא זמן, ועכשיו היא קטנה לי יחסית, כי אני אוהבת ככה שרשרות יותר דומיננטיות. שקלתי אפילו להעיף אותה, לתרום אותה או לא יודעת מה. בסוף החלטתי להשאיר אותה, כי אני הולכת לשלב אותה בעצם עם שרשרת כזו, לא יודעת, קניתי אותה בטופ 10 אם אני לא טועה. מה שאני הולכת לעשות זה לשלב את שתי השרשראות האלה ביחד, וזה יוצר משהו הרבה יותר מגניב, שילוב של טקסטורות, פתאום יש מנצנצים. אני בוחרת למקם את השרשרת הזאת עם הפרח מעל השרשרת עם השורות, ואז בעצם רואים שיש משהו מתחת, משהו מעל, זה יוצר משהו מגניב. אני כמובן יכולה להשתמש בזאת בצורה כזאת, as is, אבל נראה לי הרבה יותר מעניין להשתמש בשילוב של שתיהן יחד. מה שעוד אני עושה עם השרשרת הזאת, יש לי כאן שרשרת שגם היא חרוזים טורקיזיים וטליון שהוא מנומר, אז כמובן שאני יכולה להשתמש בשרשרת הזאת כמו שהיא, ואני אוהבת גם להשתמש בשילוב הזה ביחד. את זאת בעצם אני מביאה מקדימה, ככה שהחרוזים שלה יבלטו, ושוב יצרתי משהו מעניין, אחר, שונה, וכן, יש כאן שתי שרשראות. דוגמה נוספת שאני יכולה להראות לכם הפעם, שרשרת ארוכה, עם טליון כזה מגניב ומיוחד, שכמובן אני יכולה לענוד את השרשרת הזאת ככה כמו שהיא, ולפעמים אני בוחרת כן לעשות שילובים. כאן יש לי שרשרת של 3 שורות בעצם, ואני עונדת אותה בצורה כזאת שיש לה סוג של קומות, כאילו זו שרשרת אחת שמחוברת, שבעצם יש בה הכל, משהו כזה למשל, רגע, אוקיי. ואז אני יוצרת משהו מעניין. את זאת אני יכולה לקצר גם עד לכאן או עד לכאן, תלוי מה שמתחשק לי. זאת אומרת שמכל שרשרת שיש לי במלתחה של האקססוריז, אני יכולה לעשות עוד המון שילובים. העניין הוא באמת לפתוח את הראש ולחשוב יצירתי. זה בדיוק כל העניין. ובעצם כמו שאתן משלבות בגדים, את החולצה הזאת היא לא הולכת רק עם הסט הזה והזה, אלא עם כמה שיותר. אני גם אוהבת לשלב הרבה צמידים ביחד, אפילו כאלה שלא קשורים אחד לשני. אז נניח יש לי את הצמיד הזה שהוא מנומר. למי שאוהבת מנומר, אולי אני לא מחדשת, אבל אני אגיד שמנומר הוא בעצם הדפס שהוא ניטרלי, זאת אומרת שכל צבע אפשר להשתלב איתו. אז אני, לא לשים לב, אני אוציא את זה, את אלה. מעולה. אז אני משלבת את הצמיד הזה בתוספת צמיד עץ בצבע ירוק, ויצרתי משהו שהוא קצת יותר מעניין. כמובן עם כל אלה, עם כל אחד מהם בנפרד, זה גם מצוין. עוד שילוב שלכאורה לא קשור אחד לשני, יש כאן צמיד שהוא מטורקיז עם אבנים, אני מוסיפה נגיעה שהיא בפוקסיה, שאני מאוד אוהבת, ואפילו צמיד מעץ שהוא בעצם הבן זוג של הירוק, שאגב זה גם שילוב נהדר. אז אני משלבת את הצמיד מעץ הזה גם כן ככה בחבילה, וזה הופך להיות משהו מעניין עם כמה תוספות של צבעים, טקסטורות, בדיוק כמו שאנחנו עושות עם הבגדים. עוד שילוב מעניין שאני מאוד אוהבת, צמיד עץ. אני מאוד אוהבת צמידי עץ או תכשיטים מעץ וצבעי אדמה, אני מאוד אוהבת את הסגנון הזה. אז צמיד קשיח מעץ עם עוד כמה צמידי חרוזים, שבסופו של דבר הופכים למשהו ככה בסגנון בוהו, מגניב, עם כל לוק אפשר לשלב את זה.
שילובים נוספים שאני אוהבת באקססוריז, אלה שילובים של טבעות. למרות שזאת טבעת סטייטמנט והיא גדולה, אני יכולה לענוד אותה ככה כשהיא לבד, אבל אני יכולה גם לענוד אותה כשבאצבע לידה יש עוד אחת, וככה זה שילוב של צורות גיאומטריות, שחור ולבן. יש בזה משהו מגניב, ייחודי, יפה לטעמי. עוד שילובים. גם בטבעות אני אוהבת קצת סטייטמנט וצבעים. אז נכון שזאת טבעת שהיא יכולה לתפקד לבד והיא נראית מהמם ביחד, אבל אני יכולה ביד הזאת נניח לשים משהו צהוב קצת פחות בולט. אני גם לא חייבת ביד הזאת, אני יכולה לענוד את הטבעת ביד הזאת, ואז זה הופך את שתי הידיים שלי ככה למתוחשטות. במקרה כזה של טבעות כאלה אני באמת אוותר על צמידים. יכול להיות שאני גם אוותר על שרשרת ואני אענוד תכשיט, איזשהו עגיל, אענוד עגיל, ככה מאוד מאוד דומיננטי. שילוב צבעים מעניין שאפשר להכניס בלוק ולאו דווקא בבגדים, זה בעצם באקססוריז. אז השארתי את הטבעת הירוקה עליי, ומה שאני אעשה, אפילו עם הלוק הזה שהוא פסים שחור לבן, הטבעת היא ירוקה ומנצנצת, ואני יכולה בעצם לענוד עגילים שהם בצבע פוקסיה, אוקיי? הרעיון הוא בכללי להתפרע. עכשיו, ככל שהלוק שלכן הוא יותר ניטרלי בצבעים שלו ושקט ופחות מופרע, ככה אתן יכולות להתפרע בשילוב התכשיטים. זה יהיה המקום שלכם לאמירה האישית. כי בעצם האקססוריז הם בעצם האמירה האישית שלנו. אגב, זה לא חייב שכולן יאהבו את מה שאתן לובשות או עונדות, זה בסדר גמור. כל הזמן שאתן אוהבות את זה. וכל הרעיון באמת להיות יצירתיות, לחשוב פרוע, לחשוב מחוץ לקופסה, ולנסות, להיות כל הזמן בעשייה וכל הזמן לנסות לטבל, בדיוק כמו שאנחנו מבשלות. לא אני מבשלת, אתן מבשלות, אבל בדיוק כמו שאנחנו מבשלות ותואמות ומטבלות ושוב תואמות ושוב מתקנות טיבולים, בדיוק אותו דבר באקססוריז, להתייחס אליהם בצורה כזאת. מאוד מקווה שנהנתן מהטיפים האלה, ואתן יכולות מתחת לסרטון לכתוב לי מה מצא חן בעיניכן, מה אתן הולכות ליישם, איזה שרשראות יש לכם שאמרתם עכשיו, וואי, אני הולכת לשלב בין שתי השרשראות האלה, זה יהיה מעולה. אני אשמח מאוד לתגובות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.